שאת זוכרת, כי זה קרה לך באופן אישי, וזה נגע לך במיוחד, כי באותו רגע נבהלתי. כן, אז זהו, כל פעם שהם היו צריכים לסדר משהו ברחוב, אז אני הייתי הגדולה. זהו, עברנו את הקטע הזה של האחים היותר גדולים. מה שאני מספרת עכשיו זה כבר היה שהם כבר לא היו בבית. אמרת שהיו שניים בישיבה. כן, אבל במלחמה הם כבר לא יכלו, כבר היו צריכים לחזור. כבר לא יכלו ככה להחזיק מוסדות כאלה יהודים בחוץ. עד שיום אחד הגיעו מכתבים מהמשטרה בבלגיה, שהם על האחים הגדולים. כל פעם מישהו אחר מהם קיבל הזמנה לבוא למשטרה ולהביא ציוד ל3 ימים, בבגדים, ושיופיעו למשטרה. הלכו כמו ילדים טובים, ההוראה משטרה. זהו, יותר לא ראו אותם. אספו שם קבוצות של אנשים צעירים, כביכול שולחים אותם לעבודה. והיה איזה מחנה בעיירה שקראו לו בפלמית מחלן. ושם היה קזרנה גדולה של הגרמנים. ושם אספו אנשים עד שהגיעו לכמויות של אלפים, ואז העבירו אותם בגרמניה. רק אחר כך זה נודע כמובן, למחנות ריכוז. אז ככה כל פעם עוד אח אחד קיבל הזמנה, ועוד אח אחד קיבל הזמנה. גם האחיות הגדולות? כן, גם אחיות. מעל גיל 16 קיבלו את ההזמנות האלה. וכאילו שלוקחים אותם למחנות עבודה. ואחר כך האח הגדול קיבל את ההזמנה. וכן, 4. ולא חזרו, מהם אף אחד לא חזר, מ4. ואת אומרת שזה לא היה באותו זמן, זאת אומרת, ראו שמישהו מהאחים הולך ולא יודעים מה קורה איתו, אז האחרים אחר כך לא חשבו לנסות לברוח או איכשהו להימלט מזה? היה ברור שברגע שמקבלים את הזימון... זה הוזעה מהמשטרה, זה לא של הגרמניה, אבל הם כאילו שיתפו פעולה, הגרמנים לחצו על המשטרה הבלגית, שהם חייבים לעשות את זה. בהתחלה זה נראה די תמים. אפילו קיבלנו מכתב הראשון משם, שהכל בסדר, ופה ושם. אבל זה היה הכל קמופלאז', כמו שאומרים, נתנו להם לכתוב גלויה, תכתבו כך וכך, וזהו. אז זהו, אחר כך הגיע גם מכתב לאבא שלי, אבל אבא שלי כבר לא הלך. הוא כבר ראה משהו קורה, כבר שמע, כבר היו שמועות משהו קורה. וכל פעם שהיו באים לשאול עליו, אמרנו, הוא כבר איננו, כבר מזמן לקחו אותו. עד כדי כך ההורים שלי פחדו שלא יתגלה דרך השכנים שאבא כן בבית. אז אנחנו קיבלנו הוראה שאסור לקרוא אבא. אנחנו קראנו לו לפי שמו. וגם לא מרדכי, כי מרדכי הוא מופיע בתעודות. אז התחלנו לקרוא לו חיים, לפי השם האמיתי שלו. אסור לנו לקרוא אבא, שלא ישמעו השכנים. וככה כל פעם שהיו באים לשאול איפה אבא, הוא איננו כבר. וככה הזמנים עברו. אני מבינה גם שבמצב כזה אבא לא יכול היה להמשיך לעבוד. לא, ודאי שלא. וכל פעם שהיו דפיקות בדלת הוא היה מסתתר, עשו להם מחבוא בתוך הבית. הייתה איזו יציאה לאיזה חדר שהיה עם גגון גם כן עם רעפים, כזה בשיפוע. והיו יוצאים מהחדר מדרגות עם חלון, היה חלון שיוצא החוצה, ושם הם עשו להם מחבוא. פתחו אבא שלי ועוד איזה יהודי ועוד אח אחד, אני לא זוכר בדיוק איך זה היה. והם פתחו שם כמה רעפים, הכניסו שם סמיכות ומה שצריך ציוד. ברגע שהיו שומעים מישהו דופק בדלת למטה, אז הם היו מהר רצים ומתחבאים שם. אז זהו, הזמנים עברו, ועד שיום אחד אנחנו ראינו, תמיד מישהו עמד במשמר בחלון לרחוב, לראות אם יש מסעיות שמופיעות. כי אז ראינו מופיעות, היינו מיד מזיקים את אבא, שהוא ילך למחבוא. ויום אחד ראינו באמת
משאיות מופיעות ומתחילים להוציא אנשים מהבתים. אפילו זקנים, ממולנו גרו זוג זקנים, שכבר היו עוד כיסא גלגלים. עם הכיסא הוציאו אותם למשאית. כי בהתחלה אמרו שאנשים חולים לא לוקחים אותם. אז ברגע שראינו את זה, גם אמא שלי היה איזה תרגיל שהיינו צריכים להודיע לה שאם רואים משאית. אמא שלי מיד הייתה נשכבת במיטה. אנחנו לא הבנו כל כך למה. פחות היינו ילדים צעירים. אז באותו יום המשאית עצרו על יד הבית, התחילו לדפוק בדלת. וההורים חשבו שאם לא פותחים, אז הם גם שחררו הלאה, יחשבו שכבר אין אנשים בבית הזה. אז אמרו לנו לא לפתוח. אני ואחי היותר צעיר היינו בקומה הראשונה, לא בקומת קרקע, קומה ראשונה, איפה שהיה חדר מגורים. ובאותו רגע שהודיעו שיש משאיות, אמא שלי הלכה למיטה, נכנסה והילדים בחדר שינה של ההורים, הקטנים כולם מסביבה, בחדר איתה, ואנחנו בקומה ראשונה. אמרו לנו לא לפתוח, לא פתחנו. דפקו ודפקו עד ששמענו ממש דפיקות, שזה היה ממש מפחיד. הצליחו לשבור את הדלת. הביאו איזה פטיש גדול, ופתחו אותם, שברו את המנעול. הם עלו לקומה ראשונה, שני גרמנים, ודבר ראשון התחילו לי לצעוק, מה זה? למה לא פתחתם את הדלת? היינו כל כך מבוהלים, לא יכולתי לפתוח את הפה. אז פתאום אחי אומר, ככה ביידיש גרמנית, הוא אומר להם, ich habe Meure gehabt. יודעת מה זה? איקס זה אני בגרמנית, אבל מוירה זה פחד. פחדתי ביידיש, גם אומרים, ich habe Meure, ביידיש. אז הוא אומר, ich habe Meure gehabt. לא יודעת אם הם הבינו או לא. אבל בכל זאת התחילו לשאול שאלות, איפה האמא ואיפה האבא, אז אמרנו, אבא כבר לא בבית מזמן, לקחו אותו. והתחילו לעשות סיבוב בבית, לחפש, לא יודעת, אולי הם חיפשו מישהו. נכנסו לחדר השני, היו שם ארונות, ופתאום אחד יוצא מאיזה מציאה. הוא מראה לשני, תראה מה שמצאתי, והוא מחזיק פאה נוכרית. הוא אומר, הנה, זה בשביל ספיונאז'. נורא נבהלתי, ואני אומרת לו, מה? לא, אני אומרת לו. ואני מראה לו על הקיר שם, תראה, אתה רואה את האישה הזאת, זו הסבתא שלנו, היא גם כן לובשת כזה, אותו דבר. היא גם כן הייתה עם פאה על התמונה הזו. אז הם עזבו את זה, נרגעו. אבל תראי איך שהיינו צריכים לחשוב מה להגיד. ברגע שהוא ראה את התמונה, אז הוא יודעים שזה שאני צודקת. טוב, איפה האמא והאחים? אז אמרנו, למעלה בחדר. עלינו למעלה איתם, הם ראו את אמא במיטה והילדים מסביב. אומרים לה, גברת תקומי, אנחנו לוקחים אתכם. היא אומרת, אני לא יכולה. מה זאת את לא יכולה? היא מראה לו אישור, היה אישור של רופא, שאסור לו לקום מהמיטה. הם לא ידעו מה לעשות. התחילו להתייעץ ביניהם, התחילו להגיד מה עושים, אבל את צריכה לקום, אנחנו לוקחים אותך, אם לא ניקח אותך ככה על הידיים. היא אמרה, אסור לי לקום. הם כבר היו, לא ידעו כבר מה לעשות. אז פתאום אחד מהם ניגש אליי, ואומר לי, תתחילי להוציא בגדים מהארון. דוחף אותי לארון, תוציא בגדים, אנחנו לוקחים אתכם. אני נשארתי כמו מומיה, מה הוא רוצה ממני? בסוף הוא מוציא את איך קוראים לזה? שמרביצים על סוסים, שוט, והוא מרביץ לידיים, על הרגליים, שאני אלך להוציא בגדים מהארון, להכין את הבגדים. החבר'ה הקטנים, האחיות שלי הקטנות, וכולם התחילו לצרוע ולפקות, מה, ראו דבר כזה שמרביצים לי? הם כבר לא ידעו מה לעשות. פתאום שניהם יוצאים החוצה מהדלת, הם כנראה מתייעצים משהו ביניהם, הם חוזרים, קוראים לאחי שהוא יצא החוצה איתם, לא יודעת מה הם עשו איתו, אחרי כמה דקות הוא נכנס ומוציאים אותי החוצה. ושואלים אותי כל מיני שאלות, על אבא שלי, מתי לקחו אותו, ומה עם אמא שלי וזה. ובסוף חזרו לחדר, ואמרו לי, אמא שלי, טוב, אנחנו נשלח אותך לבית חולים, ואת הילדים אנחנו נשלח לבית יתומים. זה הסיפור, ככה זה קרה. באותו יום עוד באו לקחת את אמא שלי לבית חולים, שלחו אמבולנס, ואנחנו עוד נשארנו באותו לילה בבית.
אני עם עוד 5 ילדים קטנים יותר. כמובן, אחרי שהגרמנים הלכו, אז אבא שלי יצא, וסיפרנו לו מה שהיה. אפילו לא הספיק לראות אם הוא הספיק להיפרד מאמא שלי, כי באותו ערב עוד לקחו אותה. זה הלילה הראשון שישנו בבית לבד בלי אמא. אני טיפלתי בקטנים ורחצתי אותם לפני השינה, והכנתי להם משהו לאכול, אני לא זוכר בדיוק מה זה היה. זה הלילה הראשון בלי אמא, כמו שאומרים. זה אבל אני מבינה שכבר מדובר על קיץ 42. זה היה, כן, לא, זה היה מה שאני מספרת לך עכשיו, זה היה בדצמבר 42. יש לי את התאריך מדויק, כי אז לקחו אותנו למוסד הזה, לבית היתומים. אני רוצה עוד לחזור קצת אחורה לשנתיים הראשונות של המלחמה. תיארת בהתחלה שניסיתם לברוח וזה לא הצליח וחזרתם הביתה. כשחזרתם הביתה עוד אבא המשיך לעבוד, או שמאותו רגע כבר אי אפשר היה לעבוד? אי אפשר כבר היה לעבוד. קודם כל, אז הוא כבר התחיל לעבוד ביהלומים, אז כבר בכלל הוא לא יכול היה לעבוד. אז להפך, אבל הוא היה צריך להופיע כמו ללשכת העבודה, לחתום כל שבוע לאישור שהוא לא עובד. אז הוא היה מקבל, כמו שאומרים, את הביטוח לאומי. כן, כי כבר לא נתנו ליהודים לעבוד ביהלומים, זה כבר הכל נסגר. ומזה אני מניחה שמאוד קשה לקיים משפחה של 13 היה מאוד קשה. נפשות. כן, אמא שלי עבדה קשה מאוד בשלחים את הארוחות. התחילו לשקול את הלחם על משקל. כן, הביאו משקל מאיזה מקום, ושקלו לכל אחד את הפרוסת לחם שלו, ואת גבינות לא היו, מריחות לא היו. אז אמא שלי הייתה מרתיחה, חלב קיבלנו בגלל שהיו ילדים קטנים בבית, הייתה מרתיחה את החלב ומורידה את הקרום, עם זה מרחנו את הלחם. זה מה שאני זוכרת. ואוכל, אני זוכרת שהייתה מבשלת תפוחי אדמה, כי זה מה שגם היה לנו מספיק. היה לנו מרתף ושם היו מכניסים את התפוחי אדמה שקיבלנו כהחלפה, שמסרנו לאחרים ממה שלא יכולנו להשתמש. אז אני זוכרת שהייתה מרסקת תפוחי אדמה, ומבשלת מזה מרק סמיך, וזה מה שהיינו אוכלים בצהריים. אני זוכרת את השבתות שבדרך כלל היו דגים ודברים כאלה, אז היינו אוכלים סרדינים. זה לא היה ממש סרדינים, אלא דגים מלוחים כאלה, שמביאים את זה בחביות, זה היה מגיע. הייתה לנו חבית במרתף, והיינו אוכלים את הדג מלוח הזה, סרדינים כאלה מלוחים. זו הייתה תקופה קשה, נכון, מבחינת אוכל, אבל... אני מניחה שזה לא רק אוכל, זה כבר בגדים שכבר אין... לילדים הקטנים היו, כי היו אחים יותר גדולים, אבל... כן, איך מאחד לשני. גם גדולים כבר לא היו בבית. נכון, לא, אבל זה אני לא זוכרת. מה שהיה לבשנו, תראי, זה כבר לא תקופה שהלכנו לבית ספר או משהו, היינו בבית רוב הזמן. לימודים כבר אין, אז מה באמת עושים כל היום? מה אני אגיד לך? לא זכור לי, כל אחד התעסק עם משהו, מה שהיה מעוניין להתעסק. רק משחקים קצת, או ספרים, מה? רק במסגרת הבית? רק במסגרת הבית. כן, כבר פחדנו לצאת לרחובות. מי שעשה אבל שליחויות זאת היית את? כן. אני זוכרת שיום אחד הלכתי לאיזה מקום, הייתי צריכה להחזיר מהמכבסה כניסה, ואני חוזרת הביתה, עומדת למטה בדלת הכניסה, ודופקת בדלת ולא פותחים לי. אני כבר נבהלתי, כבר פחדתי, עוד מעט יבואו פה גרמנים, מי יודע מה יקרה לי, כי אני אז ידעתי מה קורה ברחובות. לא שאלו הרבה שאלות. דופקת ודקת ולא פותחים לי, עד שסוף סוף באו ופתחו לי. אחי, השני היותר, לא אחריי תכף, עוד אחד יותר צעיר. שאלתי, מה קרה לך? הוא פחד לפתוח, הוא חשב שזה הגרמנים. ואני עמדתי שם איזה רבע שעה בחוץ, ובאמת ממש בכיתי כבר. הוא פחד. עוד כל מיני דברים כאלה, אבל להגיד שהשתממנו, שלא היה לנו מה לעשות, לא יודעת. מה שהיה בבית, התעסקנו עם כל מיני דברים, מה שהיה, עשינו משחקים, עשינו בובות מסמרטוטים. לא הייתה ברירה. כשאת יצאת החוצה, יצאת תמיד עם הטלאי? כן.
זה היה אחר, זה מה זאת אומרת, זה חוק. לא ניסית אבל להסתיר אותו כדי שלא ידעו שאת יהודייה? כן, לפעמים גם יעצו לי. אלה שראו אותי מהחנויות או משהו, תשימי את זה כאן, הייתי מחזיקה חבילה, אז היו דווקא גויים שבאמת ריחמו עלינו. אני לא אומרת, זה לא כולם היו אנטישמים. במיוחד כאלה שהכירו אותנו שנים, ואת המשפחה כבר שהכירו אותם שנים. אבל בכל יש דברים שהיינו צריכים לצאת, ואני הייתי הגדולה בין הקטנים. ומבחינת מראה? מה הכוונה? כשראו אותך אז ישר אפשר היה להגיד זו ילדה יהודייה או שזה לא בלט? אני לא חושבת שזה בלט. אני לא חושבת. אבל בכל אלה שמאותו הסביבה הכירו אותנו. האחים היו אז עוד עם פאות וככה שאפשר היה לראות עליהם מיד שהם יהודים? כן. אבל הם כבר באותה תקופה לא היו בבית. באותה תקופה שכבר הלכו וברחובות שאספו אנשים וילדים, הם כבר לא היו בבית. בהתחלה, המצב הרי מתחיל עם גזרות כאלה שהולכות ומתגברות, ובהתחלה אסור ללכת לכאן ואסור לעשות את זה ואסור לעשות כך וכך. עלייך זה משפיע בצורה כלשהי כילדה או שזה לא מה שהפריע לך? לא. אני מניחה שגם קודם לא הלכת כל שבוע לקולנוע או... לא, אבל היינו עושים טיולים, היה איזה גן יפה, גן עירוני יפה מאוד, עם אגם שם וזה, אבל כמובן שאז כבר לא יכולנו לצאת בכלל מהבית. תקופה יכולנו משהו בשלל, פחדו לתת לנו לצאת. אני מדברת אבל כרגע בתקופה הראשונה, בשנה הראשונה נניח. של מה? של המלחמה? לא, אז עוד יכולנו לצאת חופשי, כן. ללכת לגן הזה הגדול, ושם זה היה ממש, יכולנו לבלות שעות שם. אז זה היה טוב מאוד. כמובן שאני תמיד הלכתי עם יותר קטנים, לא הלכתי לבד בשביל ליהנות. הייתי אחראית על הקטנים יותר. שהייתי הולכת עם עגלה, אם היה איזה תינוק או משהו. אבל אחר כך זה היה באמת יותר קשה שהיינו כולנו בבית. אבל הסתדרנו, אני לא זוכר בכלל שהיו בעיות או מבחינה זו שלא הסתדרנו, כי זה לא היה צפיפות בבית, כי היו מספיק חדרים. הנה, איך הסתדרנו. כשאת הולכת ברחוב ורואה נניח גרמני מולך, את ממשיכה ללכת או עוברת לצד השני של הרחוב? כלומר, איזה הרגלים סיגלת לעצמך אז? לא זכרו לי שאני... להפך, אני חושבת שאם הייתי עוברת לצד שני, דווקא זה היה יכול להיות בשבילי יותר מסוכן. אבל הם לא הסתובבו כך סתם חופשי ברחובות. אם כבר כן, אז הם רק באו עם מסעיות, עם מכוניות או משהו בשביל הסוף. אני זוכרת מקרה, אני באמת רשמתי לי כמה דברים, אבל זה קשה עכשיו לקרוא מזה, שהיה מקרה שלא רחוק מהבית שלנו הייתה ישיבה שלמטה היה בית כנסת, שאבא שלי היה מתפלל שם קבוע. ויום אחד בזמן שהם היו בבית כנסת, פתאום שמעו צעקות שגרמנים ברחוב, עם מסעית אוספים את היהודים. ואחי היה עם אבא שלי בבית כנסת. ולא ידעו איך הוא יגיע הביתה. אז אבא שלי איכשהו היה קרוב לבית, לבית כנסת. אבל היה שם יהודי אחר, שהוא היה גר רחוק מהאזור הזה. ולא ידעו איך יביאו אותה הביתה. האדם עם זקן, הוא רק יצא, מיד תתפסו אותו. אז אבא שלי בא לו פתאום רעיון. לא רחוק, הבית השני או השלישי מהבית כנסת הזה הייתה חנות ירקות, שאנחנו היינו קונים שם, היינו מוכרים שלהם. היינו קונים שלהם. הוא אמר לאחי, לך תבקש מהם את התלת אופנוע. יש להם תלת אופנוע שהיו מביאים את הסחורה הביתה לאנשים. ותגיד שאתה רוצה את זה לחצי שעה או לא שעה. אנחנו לא הבנו, אחי לא הבין כל כך מה שהוא רוצה, אבל... ואחר כך הוא אמר לו גם שהוא יקרא לי, שיקרא לי מהבית. גם אני לא יודעת בדיוק מה רוצים ממני. אחר כך באנו עם
תלת אופנוע הזה, אחי לקח את זה לבית כנסת. הושיבו את היהודי הזה, חיסו אותו עם בעילים או משהו, ויצאנו לדרך איתו. אחי נהג על התלת אופנוע, אני הלכתי לפניהם עם כמה מטר, וכל פינת רחוב הייתי מסתכלת אם הרחוב שקט, הייתי עושה להם סימן, בואו, זה בסדר. וזה ככה לקח לפחות 20 דקות עד חצי שעה, הלכנו את הדרך עד שהגענו אליו הביתה, הורדנו אותו ואנחנו חזרנו. נעשה גבורה. אח שלי היה אז בן 9.5, 10. אבא שלך לא היה עם זקן? כן, אבל אבא שלי היה יותר קל, כי הוא היה יכול לעבור דרך החצרות, דרך הבניינים שם. היה אפשר לקפוץ מחצר לחצר. חומות כאלה לא כל כך גבוהים בין בתים לבתים. אז בשבילו זה לא הייתה בעיה. דרך החצרות כמה דקות היה בבית. וזה ממש חרוט, אני רואה את זה כמו היום, התמונה הזו. כי גם אנחנו פחדנו, תראי, בכל זאת היינו ילדים. אבל עשינו את זה. זהו, זה דברים מיוחדים ככה שנחרטו בראש, שזה מאוד השפיע עלינו. חוץ מזה, החיים של יום-יום. על מה דיברו בבית? על מה דיברו בבית? מה את מתכוונת? סתכה ככה במשך היום? עם ההורים? כלומר, על מה יהיה עם המלחמה ומה לעשות, ואם יקרה משהו, אז מה לעשות? זאת אומרת, ואז אני מניחה גם שכבר פחות שומרים על סודיות מפני ילדים כמו שהיה קודם. כן, מה שאני באמת זוכרת, אצלנו בימי שישי בערב, היה נוהג שאבא שלי היה, בזמן הארוחה, היה מספר לנו תמיד כל שבוע משהו מהתורה, מפרשת השבוע. אבל כשכבר התחיל להיות המצב הזה, המסוכן הזה והקשה, שכבר ידענו שלא יודעים מה יהיה, מי נשאר, מי יישאר, אם הם יישארו איתנו ההורים. אני זוכרת שליל שישי אחד, אני היחידה שאני זוכרת את הסיפור, אף אחד מהמשפחה, מהאחיות שלי לא זוכרים את זה. שהוא סיפר לנו סיפור על מקרה שהיה באיזו מלחמה. שאבא סיפר? כן, כנראה שעל מלחמת העולם השנייה. הוא מספר סיפור על משפחה שהייתה להם ילדה שקראו לה דבורה. ובזמן המלחמה הילדה הלכה לאיבוד, או שההורים נהרגו, או משהו היה, והיא אספו אותה איזו משפחה של גויים. זה היה כנראה בפולין. והילדה גדלה שם בתור ילדה נוצרייה. וקרה משהו, איזו תאונה משהו, הילדה הזו נהרגה. היא הגיעה לגן עדן, וכשהגיעה לשער, קוראים לה את השם שלה, קוראים דבורה, והיא לא זזה. צועקים דבורה, היא לא זזה, היא לא נכנסת. מה היה? את השם שלה החליפו לדורה, והיא כבר לא זכרה את זה, אז היא נשארה בחוץ, ולא יכלה להיכנס לגן עדן. אז האבא אומר לנו שנזכור טוב מאוד לא להחליף את השמות שלנו. להישאר עם השמות שלנו. זה אני זוכרת. זה יהיה כמין הכנה. כי כבר, הם ידעו כבר מה מחכה לנו. וזה אני זוכרת כאילו שאני שומעת את הסיפור עכשיו. כל כך הדגיש את זה. אל תחליף את השמות. ויש לי אחות שקוראים לה דבורה. ובאמת, בזמן המלחמה, טוב, וכשהיו במוסדות ילדים, אז קראו לה דורה, אבל היא ידעה את השם שלה. סוף סוף היא נשארה בין יהודים, אחותי. פה מספרים על סיפור, כי כמה מקרים היו שילדים התנצרו, ובכלל לא ידעו כבר שהם יהודים. אז אני זוכרת את הסיפור הזה. זה הסיפור האחרון שאני זוכרת. והדבר האחרון שאני זוכרת, כשלקחו אותנו, מחרת היום שהגרמנים היו אצלנו, שלקחו אותנו לבית היתומים. מהבית היתומים שלחו זוג
בחור ובחורה שיבואו לקחת אותנו מהבית. אז הם הגיעו בבוקר, כבר כולנו היינו מוכנים כמובן, הגשתי את כל הקטנים. ואז הם באו, והתחילו לארגן אותנו, צריכים לקחת בגדים, איפה יש בגדים, אז אני אמרה להם, זה האורון פה, התחילו להוציא דברים. וזה היה בדצמבר, 42, חורף. ואני רואה שהבחורה מוציאה לי בגדים קיציים, סמלה שלי, משהו קיצי לגמרי אז אני אומרת לה, למה את לוקחת את זה? זה קיצי, עכשיו זה חורף, אם אין דבר שיהיה יותר טוב. אני לא קלטתי, מה פתאום היא לוקחת מה? אני לא אוכל לבוש את זה ממילא. טוב, היא ארזה דברים, לקחה מפה, אחר כך היא נכנסה למטבח, היא רצתה לקחת גם דברי אוכל שנשארו, סוכר, קמח, אז היה חסר. אבל אז אבא יצא מהמרבור באותו זמן, כי הוא ידע שאין סכנה בדיוק באותו רגע. והוא ביקש שהיא תשאיר את זה. הוא אומר, אנחנו נמצאים פה 3 אנשים עוד בזה, ותשאירי לי את זה. הוא היה חייב להגיד להם. אבל הם היו יהודים, זה לא שהיה מישהו שיוכל להלשין. מי עוד נשאר חוץ מאבא ואמא? מה הכוונה? לא, אמא כבר לא הייתה בו. אמרת 3 אנשים. לא, אז זה עוד איזה מכיר של אבא שלי, ואבא שלי החליט שהאח שלי, זה שבא אחריי, 1.5 שנה יותר צעיר, שהוא יישאר איתם, ושהוא יכול לדאוג להם לאוכל, שהוא בלילות יכול לצאת החוצה. כי היו עוד יהודים באזרחות בלגית שעוד לא לקחו אותם באותה תקופה, והם דאגו להביא אוכל לאנשים שמתחבאים. אז אבא שלי החליט להשאיר אותו איתו. הוא באמת נשאר איתם. אני רוצה להבין, אני מדברת כמובן מנקודת מבט של 60 שנה אחרי, אבל אני רוצה להבין איך מתרחש דבר כזה. הגרמנים הרי באו והלכו, וידעתם שהם יחזרו עוד כמה שעות או למחרת. איך הייתה התארגנות? דיברו על אולי לברוח או להסתתר, או שהיה ברור שמה שהגרמנים אמרו שהם באים לקחת את האמא, אז אמא תחכה להם ותלך איתם לבית החולים, ואתם תחכו להם ותלכו איתם? כן. היה דיון על זה? כלומר, איך התנהלו העניינים מהרגע שהגרמנים עזבו ועד שבאמת הם חזרו? אבל הגרמנים לא חזרו לקחת אותם. עד שחזרו האנשים מבית היתומים, הזוג הזה שאמרת שבאו לקחת אתכם. טוב, זה קרה למחרת בבוקר תכף. זה לא לקח ימים. בשעות האלה ניסו לדבר, אבא ואמא ניסו לחשוב מה לעשות, לנסות להחביא מישהו מהילדים. לא, כי אבא ואמא לא יכלו להיפגש, כי אבא היה במרבור, ואמא שלי באותו ערב עוד לקחו אותה. אבל לא מיד. אחרי זה שעה וחצי, לא יותר. זה לא לקח הרבה זמן, הם פשוט הודיעו לבית החולים שפה ופה יש אישה שצריכים לקחת אותה, וזהו. זה היה לבית חולים היהודי, אני מניחה. זה היה להפך, זה היה בית חולים גוי, אבל שמה, אז זהו, זה גם כסיפור בפני עצמו. כל האחיות שם זה היה אחיות רחמניות. זה לא סתם אחיות, הלכו עם התלבושת המיוחדת שלהם. נגיע עוד לעניין של אמא, אבל... כן. אוקיי, אז כעבור שעה, נניח, באו לקחת את אמא, ואתם נשארתם 7 ילדים ואבא. כן. מה קורה בבית? זאת אומרת, אבא מכנס אתכם ונותן לכם הוראות ומה לעשות ואיך ומה ולמה? לא היו שום הוראות לתת. לא היה לו שום דבר להודיע לנו. באותו רגע לא נתן לנו שום הוראות. הוא נתן הוראות, אבל זה בא אחר כך. הוא רק החליט שאחד האחים יישאר איתו? כן. כן. ולא דובר על זה שאחים אחרים ינסו אולי להסתתר? טוב, אבל בעצם אנחנו נשארנו אחר כך רק 5. לא, היינו... כמה היינו? 1, 2... היינו 5. בעיקרון הייתם 7, לא. כי אמרת שארבעת האחים הגדולים. אבל יש פה סיפור אחר שאת עוד לא יודעת עליו, אבל זה בא בהמשך. אין לי טעות עם המספר של הילדים. אז בינתיים הייתם 7? היינו 6, והאח שלי נשאר עם אבא שלי, אז נשארנו 5.
כשאת הגדולה. שאני הגדולה. כן. ואבא לא מנהל איתך שיחה על לשמור על האחים ולנסות שתהיו כולם ביחד ומה לעשות כשתיגמר המלחמה או משהו כזה? לא. אז זהו, אמרתי לך, זה בא בהמשך, זה בא בהמשך. באותו יום כלום. לא, אולי כן, אבל אני לא זוכרת משהו מיוחד. הוא ידע שאני אחראית, והוא ידע שהוא יכול לסמוך עליי, שאני מטפלת בהם וזה הכל בסדר. חוץ מזה, הוא עוד היה איתנו. הוא רק היה נכנס למרבו ברגע ששמעו שדופקים בדלת, וזה לקח זמן עד שירדו לפתוח. אחרי שמבחינת זה הוא היה איתנו באותו ערב עוד. גם באותו ערב הוא חזר למחבוא. כן. ואז חזר גם האח איתו. שמה? אז גם חזר האח איתו? כן. כן. אמנם הם באו מהמוסד, מהבית יתומים, והם אמרו, צריכים להיות פה 6 ילדים. אז אבא הסביר להם, אל תדאגים, לא ישימו לב, וזה, לא יהיו בעיות מזה. מבינה? אז ככה שהאח שלי הצעיר נשאר איתם. וזו הייתה גם תקופה מאוד קשה בשבילו. הוא היה צריך לדאוג, הוא היה בערבים יוצא. עכשיו, אחרי שאנחנו עזבנו את הבית, הגרמנים שמו חותמת על הדלת. אי אפשר היה לפתוח כבר את הדלת. אז אחי אחר כך רק סיפר לי, כשהוא היה צריך לצאת לרחוב, הוא היה יוצא מהמרתף. כי שם הבתים היו מרתפים, אבל נגיד היו צריכים להכניס שם פחמים לחימום. אז איך מכניסים למרתף? אז היה שם פתח כזה, מין כמו רשת, שהיו מרימים את זה והיו שופכים בפנים את הוא היה פותח, מרים את הרשת בלילה ויוצא משם. ויוצא להביא מזון ומצרכים מה שצריך. כי היה שם ארגון עוד של יהודי יוצאי בלגיה, שהם עוד עזרו באותו זמן ליהודים שבמחבור, וידעו לאן לפנות, הייתה כתובת. אז אחי בצורה כזו היה דואג להם למזון ולמה שהיה צריך. אתם יוצאים עם תרמילים מהבית. את אז בת 12? בת 11. בקושי. אני נולדתי בנובמבר וזה בדצמבר עזבנו את הבית. הייתי בקושי בת 11. בלי תרמילים. עוברת לך, אבל אמרת שהם לקחו... כן, אבל לא עם תרמילים. הם לקחו עם שקים, או לא יודעת מה הם הביאו בשביל לקחת את הדברים. לא, אנחנו לא היינו צריכים לסחוב. עוברת לך אז בראש המחשבה שאולי לא תראי שוב את אבא, או... לא. מבחינתך אתם יוצאים כן, חשבנו שזה לתקופה... לא לתקופה...